עכשיו עם פיקאפ, שלום לישי. שלום ירון. טוב, המימונה זה חג הצילומים, אז בואי תראי לנו מה היה ברשת. בדיוק, יש כמה מרכיבים חשובים, ירון, שמימונה לא יכולה להתקיים בלעדיהם, מופלטות, תלבושות מסורתיות, תרבושים, פוליטיקאים, וסבתא אחת שמנצחת על הכל. אז הפוליטיקאים כבר הבינו מזמן, כמו שאמרת, שהם חלק עיקרי ממימונה למאדרין, והם לוקחים את התפקיד ואת הפיד הזה מאוד ברצינות. הם מפגינים נוכחות בחגיגות, ואותנו מציפים בתיעוד משם. אתה יכול להסכים איתי שזהו חג הפוטו-אפ של חברי הכנסת. הם גם ממש משתתפים פעילים בהכנת המופלטות ומפגינים ביצועים לא רעים, וזה גם זמן טוב לצבור אהדה בקרב המתפקדים של המפלגה, כמו שראינו אצל גדעון סער, וגם אבי גבאי שמיידים את עצמם לעמוד בראש. ואמרנו שיש גם תלבושות מסורתיות, ואין כמו השרה רגב שמופיע בלבוש המלא והמסורתי, זה נכון, כמו בכל שנה. אבל כמו גם אחרות החליטו לנסות את מזלן עם הגלביות, והתרבושים, כמו שאמרנו, חגיגה של ממש, כולם חבשו ותיעדו. אגב, הם מוזמנים להגיע כך גם למליאה. זה באמת זמן טוב בשבילם לקבוע את מקומם ברשימות של המפלגה, והם עושים את זה יפה מאוד. וגם רואים פה בעיקר מועמדים ממפלגות הפריימריז. נכון, בעיקר למרות שלא רק, היו גם מועמדים ממפלגות שלא פריימריז, אבל אין ספק שלצורך העניין לביטן וחזן יש יותר סיבה להשמין מנחת. נכון, ובוא נגיד ירון שאפשר להגיד תרבחו, תסעדו, תצלמו ותברחו הביתה. זאת הברכה המתוקנת בשבילה. ובוא נשמע גם את הקולות משם. הנה. את משפחת בן זקן אתה רואה ביד נדיבה, בלב רחב. מה זה הכנסת אורחים? מדהים, מושקע. יש כאן מאכלים שאתה לא מוצא בשום מקום. ובית חם ולבבי, פותחים את הבית. כיף, תאמין לי, כיף לראות את זה, ארגון. כל האווירה הזאת, עם האוכל, עם השמחה, עם המוזיקה. המימונה הפכה להיות כבר החג הלאומי. יש כאן גם מפגן אחדות, הנה מקבלים גם אשכנזי כמוני בסבר פנים יפות. טוב, הם יודעים לעשות את העבודה. רק צריך להגיד שחסרים פה שניים, פואד ופרס, בלעדיהם זה לא אותו דבר. נכון, ירון, ויש כאלה שגם העדיפו לא להצטלם. בתמונה שאלה חבר הכנסת דוב חנין, רואים נשים יהודיות במרוקו, והנה חנין מסביר למה. בוא תראה. יש דברים שאני מאוד אוהב בחג הזה וכדאי לדעת אותם. אחד, זה חג שאין בו מלחמות ואין בו אויבים. שניים, זה חג שלפחות במרוקו חגגו אותו ביחד יהודים וערבים, יהודים ומוסלמים. שלוש, שירה אוחיון, חוקרת התרבות, מספרת לנו שבמרכזו של החג הזה עמדה דווקא דמות נשית, ובמובן הזה יש לו גם מסר פמיניסטי. אז הנה סיבות נורא טובות לאהוב את המימונה בלי להצטלם עם מופלטה ביד. טוב, החכמנו, אבל הפריים הזה, הקומפוזיציה עם העשבים, זה שיחק אותה בענק. טוב, פסח, כבר שכחנו נכון, כמעט. נכון, לפני ששכחנו שלפני המימונה היה פה גם פסח, וזה גם אומר טיולים, הרבה טיולים. בוא תראה, השר ירדן פקד עם המשפחה את הקניון האדום באילת, חברת הכנסת עליזה לוי, ביקרה עם הנכדות בספארי ברמת גן, זאת כבר שולי מועלם והמשפחה בגנאים הבאים בחיפה, והשרה אילת שקד בקצרין העתיקה, והנה השר נפתלי בנט שם מאחור במדבר היהודה, משפחת בר, הצפינה להר חרמון, חבר הכנסת חיליק בר נשאר עם הכובע מפורים, והנה השר אלי כהן הדרים עם הבנות לחבל הבשור, אבל אין אביב אמיתי, כמו שהשר קץ אומר, בלי צ'אבי, הכלב של כולנו, או שזאת בעצם קאיה? לא יודעת. טוב, נסיים עם משהו קצת יותר רציני. פרויקט מיוחד אליו הצטלמה חברת הכנסת מרב מיכאלי. נכון, כחלק מהפרויקט המיוחד הזה צילמה אומנית הרב תחומית מיכל איימן 200 אנשים, חלקם הקטן מוצג בתערוכה שנקראת בעקבותיה. הרעיון הוא להתחקות אחר צילומים שפגשה בספר צילומים של רופא שנהג לצלם המטופלות ואת המטופלים שלו. בין 200 האנשים נמנות גם חברות כנסת מכהנות ושכיהנו בעבר. והנה חברת הכנסת מרב מיכאלי בסמלת משבצות כחולה, בניסיון לשחזר אישה שצולמה כך מהתצלומים של אותו רופא. והנה מרב מסבירה את החשיבות שבכך. בוא תראה. איימן עשתה דבר מאוד חשוב, שהחזירה שוב לתודעה של כולנו את הבעייתיות ביחס לנפגעות ונפגעי נפש. זה בעיקר נכון לגבי נשים שלא צריכות להיות נפגעות נפש, ועד היום בישראל, בחברות מסוימות, מספיק שמישהו לא מצייתת לכללים של החברה שבה היא חיה, יש מי שיתנהג אליה כאל נפגעת נפש בלי זכויות. חשוב מאוד, התערוכה עוד מציגה לעוד מספר ימים במוזיאון הרצליה לאמנות עכשווית, עכשווית, לכו לראות. טוב, וגם אמרת לי מקודם שיש גם תצוגה של זהבה גלאון, ממש נכון. באותו האופן, זה יהיה בפינות הבאות. לישי, תודה רבה לך. תודה, ירון.